שלום לכולם, הגעתם לערוץ של אליי. היום אני הולך לטעום את הגומי הזה. ואם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים, שאני אטעם סרטונים, שאני אטעם ממתקים כאלה, אז אני אראה את זה לפי הלייקים. טוב, בואו נתחיל לטעום. לא יודע איזה טעם, זה לא כתוב. בואו נפתח. אוי, זה נראה טוב. בפעם שעברה טעמתי את השוקולד פטל הזה. בואו נראה. הוא היה טעים. איך אותי רואים את הסרטונים ברכם? איך אני אמור לפתוח את זה? אוקיי, רגע, שנייה, נראה היום. טוב, אני אפתח. טוב, הגעתי למסקנה שאני קודם טועם את הגומי בלי הרוטב. מי שמכיר שזה פה רוטב. וואו. טעים. כל הדברים שאני טועם הם תמיד טעימים. אני אוהב מתוק. שנייה, אני אפתח את הרוטב. פתחתי את שניהם, גם את הרוטב, שלא ישפך. אוקיי, איפה היינו? אוקיי, אכלנו מקודם את הגומי הזה בלי הרוטב, זה היה טעים. בואו נטעם את זה עם הרוטב. את האדום עם הרוטב. לא, אני חושב שזה יהיה חמוץ. לפי מה ששמעתי נראה לי זה חמוץ. אוי, לא שמתי יותר מדי. אומייגאד. לא כזה טעים הרוטב. רגע. אני אגיד לכם את הרוטב לא משהו. אבל הגומי עצמו טעים. כאילו עוד לא טעמנו את הכחול, אולי הכחול יפתיע. זה טעים, האדום טעים בלי רוטב. אני לא יכול להפסיק לאכול. כבר אכלתי איזה 3. בלי שראיתי. רגע. את האדום, את הגומי עצמו אני מדרג 8, את הגומי עצמו. את הרוטב 3. טוב, אנחנו עוברים לכחול. זה נפל לי על המיטה. כמה פעמים אמרתי את המילה אוי. אוקיי, שזה ריח לא טוב. אבל זה נראה טוב. זה נראה מאוד טוב. כאילו, שימו לב לשניהם. לא יודע, הכחול נראה יותר טוב. וואו. כלום בזה. אבל פעם שמתי לב שבפנים זה יותר ג'לי. טוב, בואו נטעם תכף עם הרוטב. הכחול קצת יותר טוב, בגלל שהוא לא דביק. כאילו יש בו סוכר, אבל הוא לא דביק. אוקיי, עכשיו עם הרוטב. הפעם הרוטב נראה טוב, הוא נראה אדום דם. נראה אחלה. אני חושב שהפעם זה יהיה חמוץ. הרוטב של האדום לא היה חמוץ. אני יודע שזה שמע לך מוזר, אבל הוא היה מריר. אני לא שקר, הוא היה מריר. או שלא, אולי אין ניחוש טעם טוב. שוב שמתי יותר מדי רוטב. זה לא טוב, ששם יותר מדי רוטב. זה לא טוב. רגע. אומייגאד. אני על המיטה שלי. וזה נפל לי. ממש יפה. טוב, בוא ניתן כבר.
אור. זה חמוץ בטירוף. זה חמוץ בקטע רע. מי שיצר את הגומי הזה יצר טוב את הגומי עצמו, אבל את הרטבים הוא לא יצר משהו. גם את הגומי עצמו אני מדרג 8 ו10. את הרוטב אני לא יכולה להגיד את זה אפילו 0 מ-10. לא, הגזמתי. וקצת יותר טוב מהרוטב השני. בוא נגיד 5 מ-10, לא יודע. הגומי עצמו אחלה. אם זה ארוחה בריאה הייתי אוכל את זה כל בוקר. וגם את השני. אמרתי שסרטון כולה שאני תואם 2 גומים בסוגים יהפוך כבר 6 דקות, זה די מוזר. טוב, זה הסרטון. אם אהבתם שימו לייק פעמון. ממליץ לכם לקנות את זה, אבל רק אם זה זול, כן? כי לי זה היה יקר והייתי חייב לצלם לכם את זה. וביי.